כן, אנחנו בשערי תשובה לרבנו יונה, זכותי הגינו בכל ישראל, באות מדלת. אומר הרב, וכן אמרו זיכרונם לברכה בתלמוד ירושלמי. בשמעון בן לקיש אמר, בשר ואדם יש לו אוהב. אם היה עשיר, מודה לו. עני, אינו מודה לו. אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, אלא אפילו ישראל נתונים בירידה התחתונה. הוא קורא אותם אחים ורעים שנאמר למען אחי ורעי. רבי אבא בשם רבי שמעון בן לקיש אומר, בשר ואדם יש לו קרוב, אם היה פילופוס, הוא אומר אדון פלוני אקרב, פלוני, כלומר יבוא פלוני. תלוי לפי הגדולה שלו. אבל הקדוש ברוך הוא נוכן קורא לישראל קרוביו, שנאמר וירם קרן לעמו. מה זה וירם קרן? מרים את קרנם. ישראל עם קרובו. רבי פנחס בשם רבי זעירא אמר, בשר ואדם יש לו פטרון, היא מטריח עליו ביותר. הוא אומר, אשכח כלאין, אין מטרחה. רצונו לומר, הייתי רוצה שלא הייתי לפלוני ושהייתי שונא אותו. הלוואי שהיה עף לי מהעיניים. כי הוא מטריח עליי. אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, אלא כל מה שאתה מטריח עליו הוא מקבלך. שנאמר, אשליך על אדוני יאהבך והוא יכלכלך. ועוד אמרו שם בשם רבי סמלי, אדם נכנס לבית הכנסת, ועומד אחרי העמוד ולוחש מתפילתו. גם אחרי העמוד, גם לוחש. ישמע אותך. והקדוש ברוך הוא מאזין לו. וכי יש לך אלוה קרוב מזה? כמו שכתוב הפסוק, מי כאדוני אלוהינו בכל קוראינו אליו. נכון? בכל קוראינו אליו. איך שתקרא, מאיפה שתקרא, מהמקום שלך הנמוך. מבחינה פיזית, שתהיה במקום הנמוך ביותר בעולם, במעמקים קראתיך השם, תהיה מבחינה נפשית, מבחינה רוחנית הכי נמוך, תמיד הוא עונה. תמיד הוא מצא שם בשבילך. למרות שאתה היית בוגד, למרות שאתה היית לא בסדר, למרות שאתה כפרת בטובתו, למרות שאתה לקחת את הטובה שלו, ועם אותה טובה שהוא נתן לך, אתה נלחמת בו. שוו בנפשכם רבותיי שעם אותו אוויר שהאדם נושם, שהשם נותן לו את השנייה הזאת עכשיו את האוויר, כל רגע הוא מחיה את האדם, ובאותו רגע עם הנשימה הזאת הוא חס ושלום, מדבר כלפי מעלה, עושה עבירה בידיו שעכשיו הוא מקבל חיות מהשם. איך אומר הרמק הקדוש, רבנו משה כבר דוברו, היה יכול לרצות להגיד לו הקדוש בחוץ שמה, אם אתה רוצה לחטוא תחטא בשלך, אל תחטא בשלי, היה מנתק לו את חוט החיים שלו. זה שלי, מה שאתה עושה עכשיו זה שלי, היד הזאת זזה זה ממני, אתה נושם זה ממני, הדיבור שלך זה ממני. לאדם מערכי לב ומה שמענה לשון, זה הכל מאיתו התברך. אז איך אתה עושה משהו במה ששלי? הזוהר הקדוש אומר, משל למה הדבר דומה? למלך. מלך שנתן לעבדו מתנה חרב מזהב ושובץ את יעלומים. איזה שמחה. קיבל חרב מהמלך. מה עשה אותו אחד? מה הוא צריך לעשות עם החרב? ללכת איתה כשהיא חגורה עליו, חרבו על ירחו. ילך איתה בהכנעה, ילך איתה באיזה הרגשה של וואו, כמה קיבלתי מהמלך. אחרי שקיבל את החרב הלך ולקח את החרב הזאת ושבר למלך עם החרב את כל הארמון. הוא אומר, הלא יגדל עליו הקצף. יגיד לו המלך, תראה, אם היית שובר לי את הארמון גם ככה הייתי צריך לתת לך עונש חמור. אבל עכשיו שעם החרב שלי אתה באת עליי, זה בכלל... זה בכלל, רבותיי, זה הגולם כמה על יוצרו. כמה אדם צריך לדעת את העניין הזה, שכל מה ששלך הוא לא שלך. הנשימה היא לא שלך. כל הנשמה תעלה לי, הללויה, כל רגע ורגע השם נותן לך נשימה, צריך להגיד כל נשימה ונשימה, תן לו הללויה. מי יכול להעריך, רבותיי, את החמצן הזה שישנו בחלל הזה? זה לא... לא רואים אותו. זה לא באמת שאתה לוקח נשימה וזהו, יש פה חמצן באוויר. מי שם אותו פה? לך לירח, אתה יכול ללכת למקומות, למאדים, לכוכבים, שם אין חמצן, אך שאתה יורד שם, אתה מת. פה הקדוש ברוך הוא שם את החמצן באשר הוא נצרך לאדם. בעל חובות הלבבות רבנו בחיי כותב, תראה איזה עולם מופלא. הוא אומר, תראה, כל דבר לפי צורכו הוא ניתן. אוויר שהוא נצרך בכל עת, הוא נמצא בכל מקום.
חמצן בכל מקום יש. אוי ואבוי אם לא היה. מים שנצרכים פחות, נמצאים קצת יותר רחוק. אוכל, גם. אבנים טובות ומרגליות, כבר צריך לחפור אחריהם, לחפש אחריהם, כי הם פחות נצרכים. שים לב איך הקדוש ברוך הוא סידר את העולם שלו. פותח את ידיך ומשביע לכל חיי רצון. נותן לכל גבייה וגבייה די מחסורה. לכל בעל חיים את מזונו במקומו הוא. במקומו הוא. יש בעלי חיים שאם היו במקום אחר לא היה להם מה לאכול. שם אותם מרגישו בדיוק במקום שהם צריכים להיות, ששם המזון שלהם נמצא. ולא היה מחליף מקומות, הם היו מתים מרעב. אבל שם לכל אחד את מזונו במקומו. הקדוש ברוך הוא זן ופרנס לכל, בכל מקום. מדרש מספר, אומר שלמה המלך, אמר, תראה מה זה הקדוש ברוך הוא ממציא מזון לכל בריאה ובריאה. בכל מקום שהיא. אתם יודעים שאת האבנים של בית המקדש לא תניף עליהם ברזל. אסור. אז איך היו חותכים? זה לא סתם, זה לא בלוק. תבוא, תשבור אותו עם הקל של מטאטא. זה אבנים של בית המקדש. ראיתם בכותל המערבי איזה אבנים? אלה אפילו דפוק עליהם עם פטיש, הפטיש יישבר. כמו שהגמרא אומרת, הוא פטיש יפוצץ צלע. מעשה באחד שלקח פטיש וגרזן ודפק בסנפירינון. סנפירינון זה מלך חזקה מאוד. נשבר הפטיש וסנפירינון לא זז במקומו. הפטיש יתפוצץ. וכפטיש יפוצץ, סלע. מי פיטש את הפטיש? הסלע. איך חתכו את אבני בית המקדש? יש בעולם של הבורא יתברך תולעת ששמה שמיר. תולעת קטנה. מסמנים לפס איפה שרוצים לחתוך, היא הולכת על הפס הזה. יש לה, תקראו לזה, לייזר, קרן לייזר, תקראו לזה. היא עוברת על הפס, שהיא מסיימת את הסיבוב, האבן נפתחת לשניים. לזה קוראים תולעת שמיר. אמרה במסכת גיטין, פרק מי שהחזוק קורדייקוס, מביאה בעריכות את הסיפור עם שלמה המלך, איך הביא את זה על ידי בנייהו בן יהוידע, שהלך למלך השין דלדים, ועד שהביא אותו, יש סיפור ארוך. אבל על כל פנים, רבותיי, התולעת הזאת פותחת ובוקעת האבן לשניים. אומר שלמה המלך, אני הסתכלתי באבן הזאת שהייתה סגורה, היטב מכל צד. אבן, אין חורים, אין כלום, חלקה. וכשנפתחה האבן, ראיתי בתוך אבן תולעת ועלה ירוק בפיה. מאיפה הביאו לה? התקשרה לוולט. מה זאת אומרת? הביאו לה, שליח. חבר'ה, יש בורא לעולם. עוזן ופרנס לכל, גם אם מישהו תקוע בתוך סלע, הוא יביא לו אוכל. זה שאתה רואה עכשיו בעולם, זה הלך לשם וזה הלך לשם וזה... יש אחד שמסדר את העולם. רק הוא, אין עוד מלבדו. כמה אדם צריך להיות מחובר לחי החיים? מי שמחובר לקדוש ברוך הוא, עליו נאמר, ברוך הגבר אשר יפתח בשם ואשר יפתחו. עוד פעם, מי שמחובר לכוח שלו, ארור הגבר אשר שם בשר זו. זה ארור. ארור בר מינן, שלא תדעו מה זה המילה הזאת. זה בן אדם שכל מה שהוא עושה לא שווה כלום. הכל הולך לפח. הוא יכול להרוויח מיליונים, אבל אין לו ברכה בכסף. הכל נגמר. אתה יודע כמה אנשים כאלה שבתי במשרד? אומרים את הסכומים שלהם, אני אומר, בואי נה, אם היה מביא את הסכומים האלה, היה לי היום קריה. לא בית, קריה. אבל תשמע, לא יודע, יש לי חורים בידיים. יש לך חורים בראש, יש לך חורים. לא בידיים. הראש שלך עם חור אחד גדול. למה? יש לך חור בהבנה. אתה לא מבין למי אתה צריך להרים עיניים, אתה בוטח בידיים שלך. אתה ארור. כתוב את האיש הזה, איש לא יצלח בימיו, אומר הנביא. הוא לא יצליח. הוא יכול להיראות כמצליח, זה חיצוני, אבל זה פטה מורגנה. מלא כסף זורם ועובר, יפול מצדיך אלף, הוא רובבה ממניך, אבל אליך לא ייגש. מלא אלפים עוברים מידו, שום דבר נשאר בכיס. רק בעיניך תביד ושילומת רשעים תראה. מס הכנסה, ביטוח לאומי, כל אלה יקחו לך את הכל, ואתה, מה איתי? לא נשאר לך, מצטערים, אולי פעם הבאה. אז מה זה שווה שעובר לידך מיליונים? הם עוברים. כולם עוברים לפניו כבני מירון. מה הוא אפשר לו? קדחת. הלו, ברכת השם היא תעשיר. תדע לך, מה שמעשיר את האדם זה לא מה שהוא משיג, זה הברכה ששורה בתוך מה שיש לו. ולכן כל אדם צריך לדעת. תדע לשים את הדגשים במקום הנכון, והמקום הנכון הוא תפילה.
המקום הנכון הוא ציפייה. המקום הנכון הוא תמיד להסתכל כלפי מעלה. משעבדים את ליבם, כל זמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה, כמה בראש השנה. משעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, מיד הם נרפאים, מיד הם ניצולים. זה ההצלחה, זה העניין, שאתה תראה לקדוש ברוך הוא. ריבונו שם, בלעדיך אני לא שווה כלום. רק אתה יכול לעזור לי. כשאדם מנתק מעצמו את כל העולם, ואומר, רק אתה יכול לעזור, מעמיד רק בבורא, כל אשר יקרא בשמי ימלט. אתם יודעים מה זה? רק הזכיר שם שמיים ונמלט. אז איפה יש דברים כאלה רבותיי? איפה יש דבר כזה, כזה חיבור נפלא עם אבא כזה טוב, כזה מאזין, כזה מכיל? אנשים מדברים על מכיל. מה, יש גבול להאכלה גם. זה שהוא אין גבול להאכלה. הוא יכול להאכיל, כמו שדיברנו פעם קודמת, את מנשה ואת ירוב, את מי שאתה רוצה. ירובעם בן נבט שחטא ויחטיא ומי כדגל זהב. חזור בך, ואני ואתה ובן ישי נטייל וגן עדן. את מי השם לא מקבל? תראו לי אחד שהשם דחה אותו, אין דבר כזה. הפותח יד בתשובה לקבל פושעים וחטאים. פושעים וחטאים. פושעים זה מרדים, הוא עושה במטרה להכעיס. יהיה לפניו בשר, אותו בשר, אותו טעם. חזיר, בר מינן וקשר, אותו טעם. הוא ייקח את החזיר דווקא להכעיס. בוא, בוא, חזור הביתה, אני פה. אתם מבינים על מה אני מדבר? אדם צריך להבין שאנחנו לא יכולים להכיל בראש שלנו את הגודל. אי אפשר, אנחנו בני תמותה. האדם לא יכול להכיל לדבר מהבורא. מי יכול לדבר מהבורא בכלל? אפילו המלאכים אין להם השגה בו יתברך. שנאמרו שרתם שואלים זה לזה, איה, אין המלאכים הגדולים ביותר שום השגה בבורא. אז אנחנו? כלום. נבין, נבין, רבותיי, שאין לזה קץ, לא קצה ולא גבול. הקדוש ברוך הוא מכיל את כולם, ויהיה זה האדם הרשע הכי גדול שדמיין בשכל שלך. שפך דמים, עשה עבודה זרה, החטיא את הרבים, מה שאתה רוצה, תכניס פה את מה שאתה רק רוצה. הוא חזר בתשובה, אמיתית. הקדוש ברוך הוא לא מזכיר לו אפילו אבון אחד מכל מה שהוא עושה. לא מזכיר לו אפילו אבון אחד. כמו שכותב הרמב״ם, אמש, בעל תשובה הזה, היה זה רשע, שנאוי ומשוקץ לפני המקום, ועכשיו נעשה רע, אהוב. מה? זה אהוב. איזה אהוב. איך? איי, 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 בחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת. בחר רבי ואמר לו, די, לבעלי תשובה שמקבלים אותם בתשובה האלה, שקוראים להם רבי. רבי אליעזר בן דורדיה מוכן לחיי העולם הבא. רבי? זה כל רבי, איזה רבי? זה כל רבי, זה חציל. אתה רציני? בוא הנה, זה עשה עבירות כאלה, זה יוסף משיטה, זה יקום איש צרורות. אתה יודע איזה, אי אפשר לקלוט בשכל את המרד הזה, את הזוד שהייתה להם. שנייה אחת. הוא קלט את עצמו, הוא הבין את עצמו, הוא שבר את ליבו. הקדוש ברוך הוא לא דיין שהוא אומר לו, אני מקבל אותך. הוא קורא לו גם רבי. יודעים, נותנים לו פריבילגיה. עוד הרב, איזה רב? הוא רב עם כל העולם זה. מה רב? רב! הוא גדול! הוא גדול! הוא חשוב! הוא מרוצה לפניי, אני אוהב אותו! רבותיי, אנחנו צריכים להבין, שאנחנו לא מבינים. שהמוח שלנו קטן מלהכיל כזה טוב. אני אומר תמיד, האדם ממהן להאמין. האדם ממהן להאמין, כי בדרך כלל אנחנו חושבים בדפוסים של החשיבה שלנו. ככה אתה חושב, בדפוסי החשיבה שלך. אתה לא יכול לחשוב בדפוסי חשיבה אחרים. תראו בפסוק, הרבה פעמים רש"י אומר, מקרא זה בא לסבר את האוזן. למשל, וחרה אף השם בכם, חס ושלום, באים, שהכריע פה בשונאי ישראל. וחרה אף השם בהם. יש לקדוש ברוך הוא אף? אין לו גוף ולא דמות הגוף. אבל זה לשון בני אדם, מה אתה מבין על משהו אחר? מה אני אגיד לך? אין לי שפה אחרת לדבר איתך. כן? נגלה באוזני השם צבאות, יש לו אוזניים? אבל לסבר את האוזן, מה אתה מבין? איך שומעים? מהאוזן, זאת אומרת לך אוזן, אבל לא אוזן. ועמלו רגליו ביום היו על הר הזיתים. יש לו רגליים? יש לך קשור רגליים? השמיים כיסי והארץ אדום רגליים. יש לך קשור כיסא? כיסא הכבוד, מה זה באמת? השם יושב. וארץ את השם והנה יושב. כל זה מחזות נבואה, רבותיי, אומר הרמב״ם, אין בהם שום בסיס להבנה. בסך הכל לסבר לך את האוזן שלך.
אדם צריך לדעת, כמו שאני לא יכול להכיל, מה זה בורא עולם? אי אפשר להכיל מה זה בורא עולם. אסור לאדם לדמיין, חלילה. זה עוון פלילי. שום דבר. לא גוף ולא דמות הגוף. אבל צריך לדעת דבר אחד. שכמו שאתה לא יכול להכיל מה זה בורא עולם, אתה צריך לדעת שאתה בחיים שלך לא תוכל להבין מה הגודל של הרחמים שיש לשם דבר. אי אפשר להבין את זה, רבותיי. כמה שאדם יחשוב שהוא מנסה, זה אפילו לא הקצה של הקצה של הקצה. אחד הדברים שאדם ממהן להאמין, זה, יקבלו אותי בתשובה, אתה יודע מה אני עשיתי? אחת הטעויות הכי גדולות שיש בעולם. אתה חושב בתפוסה החסיבה שלך. אתה יודע מה אני עשיתי? מה עשית? עשית יותר ממנשה? מה עשית? עשית יותר מקין שהיה הרוצח הראשון בעולם? מה עשית? מה עשית? אתה יודע איזה אנשים יש בהיסטוריה שלנו שעשו דברים הכי נוראים שיכולים להיות ואיך הם חזרו בתשובה ואיזה גדולי עולם הם נהיו? אחד הדברים הכי נוראים שיש אצלנו בבני האדם זה שאנחנו לא מסוגלים להבין שיש דבר כזה תשובה. מה זה תשובה? בואי נה, בן אדם חטא, די, הוא רשע. לא. כשאדם חוזר בתשובה, רבותיי, הוא מתקבל. כי האדם לא מבין. כי האדם לא מבין מה זה גודל המילה תשובה. המילה תשובה היא מילה גדולה. יש לה כוח אינסופי. אינסופי. אחד הבעיות שלנו זה שאנחנו, בואלה, מה, איפה העבירה? מה זאת אומרת? חטא. הלו. זה הבעיה של האדם. כי אני יודע על עצמי שמי שעשה דבר כזה בחיים לא הייתי סולח לו. יפה, בשביל זה אתה אדם. והוא אלוקים. לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרכיי דרככם. מה אתה חושב שחשבו כמוך? משהו אחר לגמרי. תראו לך, הקדוש ברוך הוא מכיל רשעים שהולכים נגדו ונלחמים בו, ונלחמים בתורה שלו, בשבת שלו, והוא מכיל אותם. והוא נותן להם חיים, והוא נותן להם בריאות, והוא נותן להם פרנסה, והוא נותן להם ילדים. והוא נותן להם לדבר וללכת ולהמריד אחרים נגדו. והקדוש ברוך הוא מעריך להם אף. למה? למה? איך זה יכול להיות? הרי הוא עושה עבירות, הרי הוא לא בסדר, הרי מגיע לו עונש. מה, חס ושלום, מידת הדין לוקה? איך זה יכול להיות? איפה האמת? אח שלי, איפה הצדק? הרבה שואלים, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. תראה את הצדיק הזה. תראה איזה איסורים סובל. תראה איזה עוני מחפיר. תראה איזה צרות, תראה איזה איסורים. ותראה את השני, תראה את הרשע הזה. דרך רשעים צלחה. אומר דוד המלך בתהילים, יש בער לא ידע. בער, נבער מדעת. הוא חסיל, טיפש, לא יבין את זאת. מה הוא לא מבין? בפרוח רשעים כמו עשב. עשב, ראיתם איך הוא צומח? ראיתם פעם גנל צריך לטפל בעשב, לתת לו 20-20, 40-40, לתת לו דשן, להשקוט אותו? דשן גודל, עשב גודל, עם מים, בלי מים, והוא עולה, התיאוריסטי גובה, וואה! ויציצו כל פעלם, מה זה ויציצו? לא שהם מציצים. ויציצו ויצא ציץ ויגמול שקדים, מוצאים פרחים, מוצאים פירות. תראה כמה הוא מצליח, יש לו ילדים, יש לו פרנסה. וואלה הוא מחלל שבת, עושה כל העבירות שבעלם. איך זה יכול להיות? אומר דוד המלך לאישה מידע מדעד. כל הזה שהשם נותן, הקדוש ברוך הוא צריכים לדעת. בורא עולם הוא שיא האמת. אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא צדיק. כל משפטיו צדק, אמת. לא בגלל שאדם עשה עבירה, המצווה שלו נעלמת. אין דבר כזה. אנשים חושבים מישהו שחטא, כל המצוות שלו הלכו. איזה קשקוש. אין דבר כזה. לא עבירה מחבה מצווה, ולא מצווה מחבה עבירה. עבירה מחבה מצווה, כן. מה זה מחבה? כותב רבנו יונה בשערי תשובה. מחבה מצווה, בואו תראו איזה הסבר, אומר רבנו יונה. תראו מה זה מבין. אומר, לפעמים בן אדם שואל שאלות. תראו כמה דברים לא ברורים לנו, כי אנחנו לא מתבוננים בדברי חז"ל. אנשים באים שואלים שאלות. שואל שאלה והולך. ראית פעם אחת שואל את הרופא שאלה, מותח את הדלת, שואל שאלה, סוגר את הדלת לך הביתה. הלו, בעניין ממול, בית משוגעים כנס שמה. אתה צריך טיפול פסיכולוגי, פסיכיאטרי, אולי צריך לשאול אותך גם למיטה. אתה משוגע. מי ששואל שאלה, תמתין, נקבל תשובה. יש לך באמת שאלות? אחד אמר לי שאני מלא שאלות על התורה. אמרתי לו, מה אתה עושה איתם? מה אתה רוצה שאני אעשה? באת פעם לבית מדרש לשאול? לא, אז זה לך שאלות. יש לך תירוצים לעצמך למה אתה נראה ככה. זה מה שאלות. אתה רוצה לתרץ לעצמך למה אני עושה מה שאני רוצה, למה אני הולך נגד התורה, למה אני הולך נגד המצוות, אז אתה מבלבל את המוח. אבל אדוני,
אם אתה באמת היית רוצה לתשובה, היית מגיע, ואתם יודעים מה זה שאלה? המילה שאלה, מאיפה היא באה? מה השורש של המילה שאלה? בלשון הגמרא, איך אומרים שאלה? היא בעיה להו. היא בעיה, נצרח. שאלה, משאלה. שאלה זה משאלה, חסר לי משהו. המוח משווע למידע. אני משתגע, אני רוצה להבין. מי שמשתגע ורוצה להבין, בא ושואל, נספר לכם סיפור. פעם היה, כמדומני זה רבי עקיבא איגר, עליו השלום, הוא הגיע פעם לבית המדרש. והוא שאל שאלה. אמר לתלמידים, תקשיבו, יש לי בת, בת של רבי עקיבא איגר, מי לא רוצה להיות חתן שלו? מי שיענה לי על השאלה שאני שואל עכשיו בגמרא, הוא יהיה החתן שלי. שאלות שלו זה שאלה שמה, המוח שלך עף. בא רבי עקיבא איגר, אמר להם, טה, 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 טה. זה מנסה, טק, הרב מפיל אותו, זה מנסה, זה מנסה, זה מנסה, בחורים מאוד, אף אחד לא יודע. טוב, אתם לא יודעים? תערים הרב, יכול לענות שאלות שלך. עלה על העגלה, והתחיל ללכת. חזר הביתה, אין חתן. אין חתן, אף אחד לא יודע את התשובה. אין חתן. אף אחד לא יודע לענות. אותה הרב מתקדם עם העגלה והסוס, מתקדם, מתקדם, פתאום הוא שומע את זה הכל מחר, כבוד הרב! כבוד הרב! תעצור, תעצור, אומר לעגלון, תעצור. כן, כבוד הרב, אני אחד מהתלמידים, אומר, יש לך תשובה? אומר לו, לא. אמרו לו, אבל תשמע, אכפת לי עכשיו, הבת של הרב, לא הבת של הרב. מה התשובה לשאלה? עזוב, אני לא החתן שלך, תגיד לי מה התשובה. אמר לו, הרב, אתה החתן שלי. זה חיפשתי, מישהו שכואב לו. הם שמעו שאלה, לא אני החתן של הרב, טוב, לא משנה. מה התשובה, לא מה כואב לך? איך הביתה? יש לך שאלה? תספר לתשובה. איפה השאלה שלך? אם יש לך שאלה ואתה לא מצפה לתשובה, אין לך שאלה. זה לא משאלה. ראיתם פעם אחת שיש לו משאלה שלא מנסה להגשים אותה? אני לא מכיר אותו. ואם הוא אומר שכשיש לו משאלה והוא לא מנסה להגשים אותה, אין לו משאלה, הוא מבלבל את המוח. מי שיש לו משאלה הוא עובד. רצון דוחף את האדם קדימה כמו מנוע, כתור. הוא הולך עם זה. תראו אנשים שרוצים להצליח במסחר, בידע, במה שאתם רוצים. הוא יושב, הוא אמר. אחד יושב ככה, אומר לך, וואלה, איך אני מת להיות מיליונר? אתה יכול להיות בע, אתה יכול להיות. אני לא יודע אם לך שקל גם, אתה דפוק. טוב, קום תעבוד. לא, לא, עייף, עייף. תביא, תביא איזה בקבוק קולה. אח שלי, מותק, לך, לך. אתה ממך לא יצא כלום. אם אתה לא תתרח, יגעתי ומצאתי, תאמין. אם יאמר לך אדם, יגעתי ומצאתי, תאמין. אחד יגיד לך, לא יגעתי ומצאתי, אל תאמין. דרך אגב, מה זה תאמין? אל תאמין. אחד אומר לך, נהייתי מיליונר בלי להתייגע. אני לא מאמין. תאמין, אל תאמין, אני מיליונר, לך הביתה, מצידי, תאמין, אל תאמין. מה אכפת לי ממך? קשקוש, מה זה מעניין? שאלו שאלות, צריכים לשאול שאלות. מה אנחנו אומרים בינים וממשיכים הלאה? מה זה? יגעתי ומצאתי תאמין. אומן זה חוזק. אמונת אומן. אם ראית אחד שהתייגע והוא מצא, תאמין, דל לך זה אומן, זה חזק, זה יישאר אצלו ביד. הוא לא התייגע? הוא קיבל את זה ככה? אל תאמין, תשאל לך, גם אם יש לו את זה עוד מעט, זה לא יהיה לו. זה אומן, חוזק, אמונת אומן. מה זה אומן? חוזק. הצלחה? שווה? השקעה. תראו אנשים שמרוויחים כסף בקל, כסף שבא בקלות, הולך בקלות. כסף שבא ביגיעה, אדם מעריך אותו. נכנס את לכיס, כמה עולה קולה? 10 שקל. בוא נעשה חשבון. הרווחתי 30 לשעה. אני משאין פה שליש מזכות בשביל קולה. עזוב, שותה מים. איך? מה, בשביל כמה גזים? בוא נעשה חשבון. עבדתי בשביל זה שליש שעה. 20 דקות עבדתי בשביל לשתות קולה. לך הביתה. עוד 10, עוד 10, עוד 10. בסוף יהיה פרוטה לפרוטה, יצטרפו לחשבון גדול. אל תזלזל. ואתה, אנחנו צריכים לדעת שמי שיש לו שאלה בא לשאול. מי שיש לו שאלה לא מחזיק אותה בבטן שלו. מי שמחזיק אותה בבטן שלו זה רק הגנה לעצמו, להתרץ את מצפונו. אבל מי שיש לו שאלה בא ושואל. וזה מה שאמר הרב לאותו בחור. אותך חיפשתי, אתה החתן שלי. כי אתה רוצה תשובה. אנחנו צריכים לרצות תשובה. לשווע למידע. אני רוצה לדעת. אני רוצה להתקדם. לזרוק פצצות באוויר וללכת רבתי, מזה לא יצא שום דבר. דוד המלך שואל בתהילים, משבר לא ידע שזה להבין את זאת, לפרוח השם כמו עשה וצריך כפולה ולמיד, מה התשובה? נשם מידע מדע. מה זה נשם מידע מדע? אני אתן פסוק מהתורה, זה כתוב בתהילים. תשמעו פסוק בתורה. כתוב, הוא משלם לשונאיו
אל פניו להעבידו, לא יאחר לשונאו, אל פניו ישלם לו. מה זה? הוא משלם לשונאיו אל פניו להעבידו. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, הרי לא ייבצר שאדם רשע, רגע, אני ערבבתי ואני שכחתי להסביר לכם, התחלתי משהו ברבנו יונה, אז אני אסיים אותו. הרבה פעמים אדם שואל שאלה, הוא שואל שאלה כזאת, הוא אומר, רגע, הרי אני עשיתי מלא מצוות, הוא צודק, עשיתי חסדים, עשיתי מצוות, עשיתי צדקות, אני שמעתי על זה דברים נפלאים שזוכים לזה, זוכים לזה, זוכים לזה. בואי נה, אני זכיתי רק לקפות. זכיתי לפצצות. וואלה, נתתי צדקה, הלכתי לאוטו רפורט, 500 שקל. איך אתה מסביר את זה, כבוד הרב? תשמעו, אומר רבנו יונה. אומר רבנו יונה, דע לך שאדם עשה מצווה, אכן המצווה הזאת מהירה, וצריכים לתת לאדם הזה שפע, כמו שחזל כתבו בדיוק. אך. עבירה מחבה מצווה. מה זה מחבה מצווה? היא לא מעלימה אותה מהעולם. יש אור של המצווה, אם אדם מצליח להבין מה זה אור, זה שפע שיורד על האדם. אבל האור הזה לא מגיע אליו. מתי תראו לעצמכם שיש שמש, ואני צריך שמש לצמחים שלי, בא מישהו שם פה מסך, שם פה יוטה, וסגר את השמש. השמח יגדל? אבל יש שמש. יש שמש, אבל לא מגיע. אומר הרב, דע לך, כשיש לאדם עבירה, עבירה מחבה מצווה. סותמת את האור של המצווה והוא לא זוכה. והוא לא מבין למה לא הולך לו. אומר רבנו נאו, בשביל זה תדע כשאדם עושה תשובה, חוזרים האורות להעיר בו, וזוכה לישורות גדולות. זאת אומרת, אני יכול לשאול שאלות. מותר לך. אבל תהיה פתוח גם להבין את התשובה. תהיה אטום. תמין. הוא משלם לשונאיו אל פניו לעבידו, אומר רש"י, מה הפשט? אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, לשונאים שלי, מי זה? אותם אנשים שהם שונאים אותי, לא שונאים שלי, לא אני שונא אותם, השם לא שונא אף אחד. אותם השם שהם שנאי, הם שונאים אותי, אני משלם להם את השכר שלהם בעולם הזה. הרי הם עשו מצוות. אז הוא מקבל כסף, הוא מקבל שפע, הוא מקבל הצלחה, הוא מקבל ילדים, הוא מקבל וולבו, הוא מקבל מרצדס, הוא מקבל פה, הוא מקבל שם, הוא מקבל כבוד, שמים אותו ראש ממשלה, אפילו שהוא לא עשה צבא. שמים אותו, אפילו שהוא לא תעודת בגרות, הוא נהיה ראש ממשלה, אתה לא מאמין. אתה מסתכל, אתה אומר, בונו של עולם, איך זה יכול להיות? נותן לו, קח כיסא שם הכי גבוה, וישם את כיסאו מעל כל השרים, כמו המן. למה? כי אין לך יהודי שאין לו מצוות. אז אני משלם לו את זה פה. הוא משלם לשונאיו אל פניו. מה זה אל פניו? פה, מיד. להעבידו. למה? כי אני רוצה להעביד אותו מהעולם הבא. שיבוא לעולם הבא, יגיד, עשיתי מצוות. חמוד. על המצוות כבר שילמו לך, למטה. מה נשאר לך פה? רק עבירות? כנס למכבסה, חמודי. כנס, יש מכבסה פה, חבל לך על הזמן, סחיטה עם 8 מיליון סלד. עשו לך סיבובים שם, אתה לא תאמין. כנס למכבסה. הוא משלם לשונאיו אל פניו להעבידו, לא יאחר לשונאיו, של הפניו ושלנו, אבל ההפך, לצדיקים, מה עושה הקדוש ברוך הוא אומר, תראה, הרי לצדיק יש עבירות. גם צדיק חוטא. כתוב בפסוק, כי אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. היו כמה אנשים בעולם שמתו בעטיו של נחש, ובחיים שלהם לא חטאו, שזה אבא של משה רבנו אמרם, אביו של דוד המלך אמרם, אבא של דוד המלך ישי. היו כמה אנשים, כלב בן דוד, בן של דוד. היו כמה אנשים שמתו בעטיו של נחש, בסדר. אבל בדרך כלל רוב העולם, גם צדיק נופל. אפילו משה רבנו היה לו חטא של מריבה, והקדוש ברוך הוא כנס אותו על זה. הוא משלם לשונאיו אל פניו להעבידו, זה לרשע. לצדיק מה אומר? תשמעו, תראה. מה, ניתן לו לעלות לשמיים עם העבירה? מה, ניתן לו את הטוב פה? רגע. אתה תענש בעולם הזה, תקבל עונשים פה, כדי שאתה תעלה למעלה, זך ונקי, ישר לגן עדן. זאת אומרת, רבותיי, שלכל העולם הזה יש סדר מופתי. למי שחושב שהדברים פה נעשים באקראי, הוא מבולבל על כל המוח שלו. אין מקרה בעולם, מקרה, מי שאומר את המילה מקרה, זה עמלק. שנאמר, מה כתוב שם? איך כתוב הפסוק אצל המן? איי, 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 אומרת לו אסתר, אומר לה, אומרת לו אסתר, מרדכי אומר לה לאסתר, איי, בן בנו של קראו, מי זה בן בנו של קראו? שם כתוב, אשר קרחה בדרך. קרחה בדרך, מה זה קרחה מקרה? זה רק מקרה, צירוף מקרים, אחי, צירוף מקרים. איזה עולם קטן, שאתה מקבל את המילים המטומטמות האלה. איך נפגשנו, איזה עולם קטן, אחי. עולם קטן, זרוק לך מזבר שער, אני רואה מתי תחזור לפה, אח שלי. מה עולם קטן? תגיד, אתה מדרור.
הילכו שניים יחדיו בלתי מנועד, הוא אומר הנביא. איך פתאום אני פגשתי אותך בדיוק ברגע הנכון? איך זה יכול להיות? אספר לכם סיפור. היה איזה אברך אחד. הוא היה ממהר בבוקר. תראו איזה דבר זה, מטורף. הוא היה ממהר בבוקר ללכת לבית חולים, הבן שלו היה חולה מאוד, והיה צריך לפגוש איזה פרופסור מיוחד בהדסה עין כרם, בירושלים זה פרופסור הכי טוב בארץ לדבר הזה, וחייב לתפוס אותו וחייב לצאת מהבית מוקדם, להתפלל לבנץ ולטוס לירושלים, למה אם לא הוא מפסיד אותו, וזהו, אחר כך הביאו לו איזה רופא, השם יעזור. קיצור, הוא טס כל הדרך, פתאום הוא רואה איזה רכב מפואר, רכב שרד, עומד על הצד הדרך, והבן אדם תקוע עם פנצ'ר. כן לעזור לו, לא לעזור לו. אני ממהר. אבל יש מצוות עשה מדאורייתא. התורה אומרת ש... כי תראה חמור שלו נחר עובד סחת מסע, יש מצוות פריקה וטעינה. אתה חייב לקצת לעזור. כן לעזור, לא לעזור. אמר, ממצווה לא מפסידים. ירד, התחיל לעזור לו. הוא עוזר לו, הוא מרים את האוטו, מחליף לו את הגלגל. אברך. ההוא שאומר לו, תשמע, בוא אני אעזור לך, אני מאוד ממהר. הוא אומר לו, לאן אתה ממהר? איש כזה מכובד. אמרו לו, אני אומר להדסה עין כרם, מה יש לך בהדסה עין כרם? אמרו לו, תשמע, אני צריך לדחוף את הפרופסור זה וזה, שהוא יעזור לי, אני חייב אותו, בוא נסיים מהר. אומר לו, אני הפרופסור. ואני בדרך חזרה, אבל עכשיו שראיתי אותך שעזרת לי, אני חוזר איתך למעלה, ואני מתח את הבן שלך. מה אתם אומרים? עולם קטן, אחי. הוא בדיוק עף לפה, על המוח שלו. מי זה? תגידו לי אתם, זה יכול להיות? לכל האנשים בעולם בדיוק הוא פסק, תפס אותו, הוא תקלו את הפנצ'ר, והקדוש ברוך הוא... הילכו שניים יחדיו בלתי מנועדו, הישאג אריה ביער עם טרף, אין לו אומר הנביא. תגיד לי, סתם דברים קורים? שום דבר לא קורה סתם. המילה סתם זה סתם מילה. תדע לך בן אדם, יש כאן בעל הבית. יש מישהו שמכוונן את כולם ומדריך את כולם בדיוק לנקודה שהם צריכים להגיע. מהשאי מצעדי גבר קוננו. השם מכוון לך את הרגליים, לאן אתה תלך, את מי אתה תפגוש, בדיוק מי שאתה צריך אתה תפגוש אותו ברגע הנכון שהשם ירצה. יודעים כמה אנשים, כמה אנשים רוצים להתחתן, ובסוף מתברר לו שהוא מתחתן, אחד מדלת מולו, שמחד שתגר, או מתחנת, חלוני, מחפש אותה בשמיים, בארץ, בסוף יגר מולו, אתה יודע מה החיים שלך, אתה לא מבין כלום. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אם אתה חי באמונה ואתה יודע שיש כאן בעל הבית משגיח, יש כאן בעל הבית שמסתכל לכל הכיוונים, והוא יודע מראשית אחרית, הוא יודע בהתחלה כבר את הסוף, ומבחינת כשרו כבר הכל מאחוריו. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שאנחנו בכלל לא באטמוספירה. אז אני מכניס את עצמי בתוך הבורא, אין לי דאגות, אין לי מחשבות, אין לי בלבולים, אין לי כלום. אני אשמח עליך, אשליך על אדוני יאהבך והוא יחלקה לך. רבנו של העולם הזו, קח את הכל, אני אשמח עליך, תדריך אותי, קח אותי לאן שאני צריך להגיע, אני אשמח רק עליך. וואי, איזה דבר זה, איזה דבר זה, איזה שלוות נפש, איזה רוגע, איזה רוגע. תחשבו על זה, רבותיי, האדם הזה לא מקנה באף אחד, ולא אכפת לו מאף אחד, ולא אכפת לו מה יגידו, כלום, הוא הכי שלב בעולם. דוד המלך אומר על עצמו, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. אתם יודעים מה זה? ראיתם פעם תינוק שיושב לאמא שלו על הידיים? ראיתם פעם תינוק שיושב לאמא שלו על הידיים, עושה ככה? מה יהיה? אני לא יודע מה יהיה. בורסה יורדת. הגלת, אתה משוגע. הוא יושב עליי שכתפיים של ידיים של אמא שלו ואומר, רוצה חלב לנוק? אח שלי, יאללה, אמא, שתי, קח חלב, שתוק, יאללה. רק בכי אחד יקבל מה רוצה. דוד המלך אומר, כל החיים שלי הרגשתי כמו תינוק על ידיים של אמא שלו. אני נפשי כגמול עליהם או כגמול עליי נפשי, אני דבוק בקדוש ברוך הוא, אני לא מפחד מכלום. לא, רבותיי, להגיד את זה זה קל. תסתכלו קצת, מי שקצת ילמד נביא, יסתכל קצת על החיים של דוד המלך. יראה מה עבר האיש הזה. מה הוא לא עבר? כל משבריך וגליך עליי עברו כפשוטו. זה מה שעבר דוד. אם זה צרות מהאחים שלו, שכל החיים שלו הוא גדל בתוך בית ששנו אותו וקראו לו ממזר. אתם מבינים מה אני אומר? הוא לא יאוכל עם אבא שלו ואחים שלו בשולחן. זורקים אותו החוצה. מאחר עלות הביאו. היה בחוץ עם הצון, אוכל שם את הלחם שלו. אף פעם לא אוכל איתם ביחד. הוא ביזיון בשבילהם. אם זה אחר כך,
אחרי שהוא ניצח את גוליית הפלישתי, שנאה משאול המלך שרודף אותו, שהיה חמיב, שהוא לקח את הבת שלו, רודף אותו כל ימיו להרוג אותו. אם זה מצד דואג ואחיתופל, שני אלה שרדפו אותו נפשי בתוך לבאים, השכבה לוהטים בני אדם, רוצים להרוג אותו. תראו לי נקודה אחת של שקט בחיים שלו. נגמר אלה, אבשלום בנו להרוג אותו. איזה מעשים הוא עשה? לקח את האנשים של אבא שלו, העלה אותם לגג ובא על כולם, נהנה כל ישראל. אתם יודעים דברים שאדם לא יכול להכין אותם. לא יכול להכין אותם. מישהו מסתכל מעבר דוד, אנשים אומרים, אתה יודע מה אני עברתי? כן, עברת את הכביש. עברת, בוא נדלך דרך רמת דוד המלך, אתה תמות 800 פעם. עברת, עברתי, עברתי, מי שישמע. אחרי זרות יושב אוכל לפה. מה עברת? עברת, מפל את המוח. תסתכל על דוד המלך ותראה אותו, איזה שלווה, נפשית. איך אתה יכול ככה? תגיד לי. איך אתה יכול? איך אתה יכול ללכת ולהיות שמח כל הזמן? דוד המלך לוקח כינור ומנגן, לוקח גיטרה מנגן, מנגן לקדוש ברוך הוא מזמור לדוד בברכו מפני אבשלום בנו. אה? הוא מזמר. הבן שלי רודף אחריי. יואלי, יואלי, תגיד. תגיד את הצילי, מה עושה עליך? השם ככה עשה? הכי טוב. אין יותר טוב. אני הכי מרושר עלי האדמות. מה אתה מבין בטוב שלו? מה אתה מבין בטוב שלך? אתה לא מבין בטוב. יכול להיות משהו שהיום תראו אותו הכי טוב, מחר אתה תבין שזה היה הכי רע בשבילך. אדם לפעמים פעל הקדוש ברוך הוא ואומר למה השם לא עונה לי. אני אגיד לכם, יש לפעמים אדם מתפלל, בודו של עולם מתחנן אליך, אני מת עליה, תן לי אותה. אני חייב להתחתן איתה. אני אומר לך, אם לא, אני לא יודע מה יקרה לי. אני חולה אהבה. תפועה שלמה, נשמה. חולה אהבה, מזור. לא יכול. נראה לי את כלו בעיניה. נברא היום הזמנות של חתונה, סרט טורקי, אני כמעט בוכה. זה התחיל כך. עיניי נתקלו בעיניה. והתקדמנו. ואם אתם רוצים לבוא להתקדם איתנו, תגיעו בשעה 6, חיבוקים ונשיקות. ב-7, אני יודע מה, אוכלים בבר. ב-8, חופה. ב-9, מוזיקה. ב-10, מכות. זה בדרך כלל הסדר. אתם יודעים, שותים וודקה, מתחילים להשתגע. הלו! תגיד לי מה אתה, איפה אתה נפלת? תיתן לי אותה, ריבונו של עולם, מתחנן. מי אמר לך שהאישה הזאת טובה בשבילך? אולי באמת האישה הזאת הכי רעה בעולם בשבילך? מה הוא רואה חיצוניות? כפר עליה, איזה עיניים, איך כמו, כמו ים. אתה תטבע בים הזה, חכה. אתה תגיע לים הזה, אתה תטבע בגלים סוערים שלא חלמת. אתה תגיד ריבונו של עולם, קח אותה. אבל אתה ביקשת אותה. כן, אבל עכשיו אני מבקש ביטול עסקה. ריסט. לך תצא עכשיו מזה. אתה יודע מה הגמרא אומרת? הגמרא אומרת על הקללה הכי גדולה בתורה. אחרי כל הקללות שיש בפרשת כי תבוא על שונאי ישראל, שם כתוב בסוף. יישא השם עליך, בר מינה לא עליכם. יישא השם, אני לא אגיד את המילה עליך, גוי מרחוק. גוי עז פנים, אשר לא יישא פני נער ופני זקן לא יכון. במילים שלנו זה היטלר, ימח שמו. ניפץ ילדים, אתה... שלא נדע, שלא נדע, וואי, וואי. אתמול בלילה ראיתי סיפור, אם אני כבר מדבר על זה, ראיתי אתמול בלילה סיפור מזעזע. איזה אחד הגיע לישיבה, ישיבה גדולה, הוא התפלל שם בשבת, והוא רואה שבשבת הראש ישיבה שם עולה, כל התפילות הוא עולה חזן, הוא אומר קדיש. אומרים לו, תשמע, זה היורצייט הכי גדול של הראש ישיבה. ובשבת הזאתי, עושה יורצייט, והוא עולה חזן בכל התפילות, והוא עושה סעודות לעילוי נשמת, ושיעורים, וכל השבת הזאת, רק זה. מי זה? אבא שלו? לא. ואימא שלו? לא. אחי, מחר? לא! בן אדם זר! מה היה? תקשיבו טוב. בזמן השואה, הארורה, הגיעו הגרמנים, יימח שמם ויאבד זכרם, כל הרשעים האלה, ונכנסו לבתים ושלפו אנשים מהבתים לרחובות וזרקו אותם שם ככה כמו כבשים. ואי אפשר לתאר את הרגעי האימה האלה, זה משהו שלא נדע. אי אפשר לתאר את זה. שלא נדע, שלא נכיר את זה. ואומר הרב, תפסו אותי וזרקו אותי לתוך איזה כיכרון של רכבת, זה היה קרונות שאנשים מתו שם מהמחנק. זה היה קרונות שבכלל של הובלה של... של, של... של כל מיני דברים סגורים, אפילו בקושי היה איזה פתח עיבור, אנשים היו עולים לנשום, היו מתים בדרך מלא ממחנק, מח שמה ויאבד זכרם הרשעים האלה. אז הוא אומר, הייתי ברכבת והיה שם איזה יהודי, בחור יהודי, בן איזה 18, שפרק עול.
פרק כל עול. הוא היה פעם בחור שיבה וזרק הכל. ואז הוא אומר לי, אומר הרב, שהוא עושה את ההזכרה, אומר לי, איפה אלוקים, איפה אלוקים, תגיד לי, תגיד. איפה? תגיד מה עושים לעם ישראל. עם ישראל, יצר אל, סיפורי, איפה? אומר לו, תראה, הכל מה שהוא עושה זה טוב. ועד רבה, זה רק יראה לך מה זה עם ישראל, תראה איך מתנחסים אלינו, תראה כמה אנחנו גדולים בחיים עם ישראל לעשות דבר כזה. כי לנו יש תורה. אדם, בסדר. בקיצור, רבותיי, כל הזמן הוא אחרי הרב הזה. וכל הזמן הוא שגע אותו. הנה, איפה האלוקים? איפה האלוקים? הגיעו, רבותיי, למקום, הורידו אותם למטה, והביאו אותם למלחיסטון לתאי גזים. הביאו אותם למלחיסטון לתאי גזים, דחסו אנשים בלי סוף לתוך החדר של הגזים, וסגרו ככה בלחץ, כי אפשר היה מרוב עומס של אנשים. ואז הוא אומר לרב, נו! איפה הוא? הוא עוד לא בא. אבו! אתה מצפה לו, אה? חליק. אז רב אתך, נו! אומר לו הרב, תדע לך, הן יקטלני לא היחל. כאן הוא יהרוג אותי, אני עדיין מייחל לו. איזה יחל, תגיד לי, אתה נמצא פה בין מפלצות, בין צמאי דם. אתה חושב שיש לך סיכוי להינצל? הוא אומר לו, כן, אם השם רוצה, אני אצא מפה. הוא צוחק. מותי באותו רגע נפתח את הדלת. נכנס קצין אס-אס. זה כמו מפלצות. הוא התחיל לצעוק, איך זה יכול להיות שדחסו פה יותר מדי אנשים? הוא התחיל להוציא. את מי הוא שלב ראשון? את הרב. החוצה! אומר הרב, באותו רגע שיצאתי, הבחור התחיל לבכות. השם הציל אותך! זה היה יום שבת, הוא אומר. השם הציל אותך! אני עכשיו רואה אותו! אני מתחנן אליך, תזכור את התאריך הזה! תגיד עליי קדיש! בתאריך הזה! אומר הרב, מאז אני עושה כל שנה לבחור הזה! ביום הזה, את ההזכרה שלו. שנים! עברו מאז השואה. וכל שנה הוא שומר את זה בדבקות, עם קדיש, ועם השכבה, ועם לימוד תורה, ועם כל הישיבה. תראו איזה חסד. אבל תסתכלו מה שזה. מה אתה מבין מהחיים שלך? כשהקדוש ברוך הוא רוצה להציל, הוא מציל. היה פעם אחד בשואה, עמד. היה אחד בשואה. אחד השאלות שהוא שאל אותו ברכבת, בשביל זה סיפרתי לכם, אחד השאלות שאל אותו ברכבת, הוא אומר, תגיד לי איך אני יכול להעמיד אם אני ראיתי קצין נאצי, לוקח ילד תינוק, לוקח תינוק, זורק אותו לאוויר, יורה בו ככה, תגיד לי. תגיד איך! אמר לו, תשמע, להסביר לך הכל, אני לא יכול. יש דברים שכמובן אני לא מבין. אבל אתה צריך לדעת שלא כל דבר מבינים. אמונה זה למען המסכם. אתה צריך לדעת שבעולם הזה יש גלגולים, שאנשים יחזרו פה בגלגולים, גלגולים אחרים, בוא לתקן פה דברים אחרים. אתה לא מבין כלום. זה שאני לא מבין, זה לא הופך אותי לאחד כופר. אני לא מבין. ילד שלא מבין את אבא שלו, זה אומר שאבא שלו לא בסדר. הילד לא מבין, כי השכל שלו קטן. אנחנו לא מבינים דרכי השם. בסדר, מותר לנו. אבל אתה צריך לדעת שמפי עליון לא תצא הרעות. אין רע. הכל זה טוב. במכלול, כשאתה תראה בסוף את הכל, אתה תבין שזה טוב. אדם שייכנס עכשיו לתוך בית חולים בר מינן לחדר הניתוחים, והוא לא מבין ברפואה, והוא לא שמע בחיים שלו שיש דבר כזה, והוא רואה רופא, לוקח מסור ומנסר לבן אדם את הרגל. כי הבן אדם הזה, יש לו נמק בר מינן. ואם זה יישאר, הוא ימות. זה יתפשט לו בכל הגוף, הוא ימות. בן אדם בר מינן, יש אנשים שלהם סוג כרגע של זה. חייבים להוריד את הרגל. רוצה שפל! הלו, משטרה! זה משוגע. הוא צועק על הרופא שהוא רוצה. הוא חותך לו את הרגל, בוא תראו. הוא טיפש. הרחמים שלך זה האכזריות הכי גדולה. זה האכזריות. אתה רואה את עצמכם שהרופא יגיד לחולה, אני לא מסוגל לחתוך את הרגל, אני לא מסוגל. תמות, תמות, אני לא מסוגל לחתוך את הרגל. הוא רחמן, הוא אכזר. הוא מרחם על עצמו, הוא מתחזר על החבר שלו. אחד אומר לך, תשמע, יש לי קוץ, כואב לי בעיה, תוציא לי את הקוץ, אני לא מסוגל. אני לא מסוגל. הנה מה, אתה משוגע? אני סובל. תוציא לי אותו. אני לא יכול לראות את זה. שאתה תכבוש את הרחמים שלך למען השני, עכשיו אתה רחמן. זה נקרא רחמים. רחמי רשעים אכזר. תדע לך, הרחמים של האכזרים, של הרשעים, זה האכזריות הכי גדולה. היטלר אמר שמרחמים הוא הורג את כל החולים. אומר השכבה, העם הנאור לא צריך להחזיק בחולים. חולים צריך להרוג. אנחנו בני אדם הכחול. אדם כחול.
היה לו רצפס בתוך הגוף, לא דם כחול, היה לו קדחת, היה לו. ימח שמה ויאבד זכרה, מחזריות, שלא תתפס בשכל. בעלי חיים לא יעשו דברים כאלה. בעלי חיים לא יעשו דברים כאלה. עוד לא שמעתי על פילים שעשו שואה לפילים, או... אין דבר כזה, לא היה ולא יהיה. אין! בעל חיים תורף כדי לאכול, זהו. להרוג סתם על מנת להרוג, רחוק. יש כזה, יצר צייד, אתה יכול לראות אצל כלבים, הוא יהרוג חתול, תבוע בו. קדוש ברוך הוא עשה את זה לאזן את העולם. לא יהיו יותר מדי חתולים. חתול יהרוג את העכבר, למה? שלא יותר מדי עכברים. תמיד בעולם צריך להיות איזון. יותר מדי עכברים, יותר מדי חתולים ינזק, קדוש ברוך הוא סידר את העולם בול, טק, טק, טק. אבל, סתם, חתול יכול לאכול את הילד שלו. ראיתם חתולה מביתה? יאכל את הילדים שלה. כן או לא? כן ולא. מי שחושב שזה סתם משוגע, הוא לא נורמלי. אני קראתי על זה. אני לא סתם מדבר. חתולה, רבותיי, מריחה, היא לא צריכה ללכת לטיפת חלב, ולא לשניידר, לא לתל השומר, ולא לאף אחד. חתול שקרוב לו הבטן, לא הולך לבית מרקחת, אומר, תביא לי זה. הוא יודע בדיוק, זה כזה עשב לאכול, הוא אוכל, או חוץ מכבודכם הוא מקיא, או שזה מרפא לו את הבטן. הוא יודע בדיוק מה לאכול. מה, הוא קרא ספרים? לא. מה זה חתול במגפיים? הוא לא קרא ספרים. אז מה כן? הוא, הקדוש ברוך הוא הטביע בו בטבע, שהוא יודע בדיוק מה לאכול כדי להסיר כאב כזה וכאב כזה. הקדוש ברוך הוא נתן להם בטבע. חתולה שאוכלת את הילדים שלה, חתולה שאוכלת את הילדים שלה, רבותיי, אני קראתי על זה. היא לא אוכלת את הילדים שלה. חתולה מריחה את הילד, היא קולטת שהוא חולה, שהוא לא יחיה, היא אוכלת אותו. גור בריא, היא לא תאכל אותו. ממש, מדויק. אין דברים כאלה. הכל כל כך מסודר בבריאה. אין משהו שאתה מסתכל בבריאה ואתה לא... אני חושב, אני אומר לכם, אדם צריך להיות משוגע על כל המוח שלו כדי לא לראות את מעשיו של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. זה דברים שאתה עומד לפעם. איזה שכל יש לנמלים לחפור את הבור שלהם, את הבית שלהם, ויש להם קומות, קומה עליונה, קומה אמצעית, קומה תחתונה. אתם יודעים שהנמלים מגדלים פרות? יש לכם מושג לזה? כן? הנמלה היא רועה, הם מגדלים פרות, הם שמים כל מיני ירק למטה בחלק התחתית של האדמה שזה מקבל רכבון, יוצאים רימות והם חולבים אותם, אתם יודעים את זה? יש נמלים רועות, הם התפקיד שלהם להוציא אותם, להכניס אותם, חולבים אותם, הם אוכלים מזה, שתבח שם עולד, איזה יופי. יש להם כפר, הכל מסודר, אוכל, מה שאתה רוצה, מחסנים מדויקים, הם יודעים איך לשים במחסן במקום כזה שמים לא יחדרו ויקלקלו להם את התבועה. אתם קולטים את מה שאני אומר לכם? איך התבועה בתוך בטן האדמה, איפה שהנמלים לא צומחת? ספרו לי. הם לוקחים חיטים, למה זה לא גודל? יש מישהו תשובה? הם יודעים בדיוק לבחור את המקום שאין שם אפילו טיפה של רטיבות. לא יצמח. אלופי עולם! אמרתי לכם כבר כמה פעמים, תראו דבורים. אתם יודעים מה זה כבר דבורים? זה תעשייה מטורפת. מי שרואה את זה ולא רואה את הקדוש ברוך הוא, וואוואר, מה אני יכול להגיד לו? מה זה דבורה? מה זה הדבר הזה, דבורה? אמרתי להם ביום חמישי, היינו ילדים, מלח מים, מלח מים, מלח מים, מה מלח מים? היא לא מבינה עברית, היא מבינה דבורית, יא אבא. היא בכלל לא מבינה עברית, מלח היית אומר את זה בדבורית, אני לא יודע איך אומרים מלח מים בדבורית. חוץ מזה, מה זה מלח מים? מה זה, זה נוסחה של מה שהיא שונאת מלח במים? אבל הדבורה היא חכמה מאוד. הדבורים, רבותיי, יש להם עבודה פלאית. אתם ראיתם איך נראים, פעם מישהו ראה פעם איך נראית כברת? זה מטורף. זה מטורף, רבותיי. זה משהו שאי אפשר להכין אותו בשכל. אם אדם מתבונן על זה, הוא יוצא מדעתו. לבנות כברת, רבותיי, זה הנדסי. זה לא בדיחה, זה הנדסי. זה משושים. החורים בתוך הכברת הם משושים. הם לא מרובעים ולא משולשים, הם משושים. שש קצוות לאחד. בכל חור מדויק, אותו גודל כמו השני. רגע, רגע, שנייה, תמדוד. הם לא מודדים. הם יודעים בדיוק. ורבותיי, אני אגיד לכם יותר מזה. אני שאלתי אתכם פעם שאלה. אני עוד פעם חי. אני כל פעם מתפעל מזה מחדש. אתם יכולים לשמוע את זה מאלף פעם, זה לא מעניין אותי. אם אני אקח עכשיו שני רצפים, ערבים, סינים, אינדיאנים, ואני אשים אחד בצד הזה ואחד בצד הזה. אני אגיד להם, תתחילו אחד מפה ואחד מפה, תתפגשו באמצע, שימו אותו בלילה האחרונה. הם יכולים או לא? חלומות בלילה. רבותיי, הדבורים עומדים, אחד בצד הזה, ואחד בצד הזה, הם משלימים את המשושה האחרון באמצע. מה אתם אומרים? איך הם עשו את זה? קח עוד! תמשוך! כלום, הם יודעים בדיוק איפה לעמוד, באותו נקודה, הוא יודע בדיוק איפה זה נגמר במשושה השישי, האחרון באמצע. בואי נעתה בן אדם, עם היפרון באוזן, ועם החור בראש. לא מבין כלום, ותסתכל מה הם עושים.
וכל זה בלי אוניברסיטה, בלי כלום, איך זה יכול להיות? הם יודעים בדיוק כמה טמפרטורות צריך להיות בתוך הכברת כדי להחזיק כברת 37 מעלות מקסימום, ידידי. אם בקיץ עכשיו יש 50 מעלות, בכברת 37 מעלות. איך? מזגנים. מה מזגנים? איזה חברה הם לוקחים? טורנדו? ממש. טורנדו יש להם. יש בתוך הכברת נקבות, ויש בתוך הכברת זכרים. רבותיי, הפועלים יוצאים החוצה. אלה עומדים מהצד הזה של הכברת. עם הראש החוצה ועם הגב פנימה. אלה עומדים מחוץ לכברת בצד הזה עם הראש פנימה ועם הגוף החוצה, והם עומדים, התפקיד שלהם זה הם לא מפסיקים לעשות ככה. הם עושים ונטה. אוויר קר נכנס ואוויר חם יוצא. 37 מעלות מדויק בתוך הכברת. לכו תבדקו איפה שאתם רוצים בעולם. אין 37 וחצי גם. בול. איך הם יודעים לבסט את זה בדיוק? תראה, זה מהאבולוציה. בלבולציה, אינסטלציה. קוויטציה, מה אתה מבלבל לי את המוח? תגיד לי, מי נתן להם דעת? איזה דבר זה? איזה דבר זה שדבורה יודעת שיש מזון מלאכות, ובתוך כל קן של דבורים יש רק מלכה אחת. רק מלכה אחת. אין שתיים. מי שמאכילים, עכשיו כל רימה, הן יוצאות רימות, כל רימה, רימה שלא יודע מה זה תולעת, זה זחל. כל רימה שיוצאת, מאכילים אותה דבש. מי שיאכיל אותה מזון מלאכות, מי שראה פעם מלכה של דבורים, היא פי 2.5 מדבורה רגילה, גדולה. מי שמאכילים אותה מזון מלאכות, הגוף שלה גודל להיות מלכה. נו, מה עכשיו קורה בכברת? המלכות גדלו, יש מלכה בכברת, הם עפים ועכשיו קרב. מי ינצח? היא תהיה המלכה פה. מי עשה את כל הסדר הזה? תספרו לי, ילידיי. אני פעם אחת רוצה להבין, מי קבע את כל הכללים האלה? איך זה עובד? איך זה עובד? איך זה עובד בדגים, אצל טריטוריה של דגים, טריטוריה של אריות, טריטוריה של פילים? מי קבע את כל הכללים? תגידו לי, איפה זה כתוב? באיזה ספר חוקי? הקדוש ברוך הוא הטביע להם בתוך השכל, בתוך המוח שלהם, איך הם צריכים להתנהג? וכולם מתנהגים אותו דבר. זה אותו דבר בדיוק, זה שטנץ. כולם אותו דבר. מעוף הדבורה, אתם יודעים מה זה? ריקוד הדבורה. דבורה שמצאה צוף, היא לא נשארת לבד. היא עושה ריקוד מיוחד, ולפי הריקוד הדבורים בו יודעות שהריקוד הזה מראה שיש שם צוף, כולם מגיעות. ראיתם דבורה שחוזרת לקן, איך היא חוזרת? היא חוזרת כבדה, היא כמעט נופלת. למה היא מעמיסה על כל הידיים שלה, על כל זה, הכל יש להם את החידודים האלה, הכל זה מלא צוף, חוזרת לקן, מורכנת את זה, הולכת עוד פעם, סיבוב הבא. מה חשבתם שבזה זה נגמר? רגע אחד, אח שלי, הדבורה עושה עוד עבודה. זה לא נגמר בזה, הרי יש בטבע בדבר שנקרא סימביוזה. זאת אומרת, חיבור בין שני דברים שהוא בכלל לא קשור לכאורה. מה זה? איך? ידידה, יש עץ תמר, יש לו תמרים? לא. לא צריך להיות לו תמרים. כי יש עץ תמר נקבה ויש תמר זכר. אם פה למשל יש עץ תמר נקבה ואין זכר באזור, הוא לא יופרה לעולם. צריך לקחת את האבקנים מהזכר להביא לנקבה. מי יביא? הדבורה, העטלפים, הפרפרים, אלה עושים, באים כביכול לאכול, הרגליים שלהם נגעו שם, נגעו פה, וופה! מי עשה את זה? מה, זה מקרה. זה מקרה, מקרה, מקרה יפה. אותה אנשים פשוט איבדו את זה. תעצור שנייה. ייתכן שכל זה יהיה לבד? כל מדויק, סיפרתי לכם פעם על, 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 על אוף שנקרא דודו. יש איזה אי שהיה שם עצי עד. אתם יודעים מה זה עצי עד? כל עץ זה מטורף. והעצים האלה היו יוצרים אוניות והיו יוצרים בתים. פתאום רואים שהעצים האלה הולכים ונכחדים, לא מבינים מה קרה. כל עוד בן אדם לא מגיע, שום דבר לא קורה. הבן אדם הורס את הבריאה. האנשים הם המקלקלים הגדולים. מה קרה? מה התברר? באותו אזור שהיו העצים האלה, היה עוף שנקרא דודו. הגיעו ילידים לאזור והרגו את העוף הזה. נו, מה אתה מספר לסיפורים עכשיו על אופון? דברים על העצים. כן. רבותיי, לעץ הזה יש זרעים. הקדוש ברוך הוא ברא בריאה, אחד הפלאים שיש בבריאה. זכר, נקבה ברא אותה. תמיד יש המשכיות. בעצים, עץ פרי זורע זרע למיניהו. לכל פרי יש זרע. המשכיות. אין משהו בלי המשכיות. אלמוגים בים, יש להם המשכיות. אחד התופעות שהמדענים אומרים אצבע אלוהימי, גם הם החרטומים האלה הצביעו, רימו אצבע, מה? זה משהו שלא נוכל להסביר אותו לעולם. כאילו יש משהו שהם כן יכולים להסביר, הם לא מסבירים כלום. מה? הם אומרים, תראה, יש
יום בשנה, שבאותה שנייה, רבותיי, אותה שנייה, כל שוניות האלמוגים בעולם, שמעתם אותי טוב, תעקבו אחריי ותבדקו אותי שאני לא מבלבל את המוח, כל שוניות האלמוגים בעולם, באותה שנייה, מטילים ביצים. כל המים מלאים כוכבים. נקודות קטנות. ומזה נוצרות שוניות אלמוגים חדשות. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה. יש לכם מושג כמה דגים אוכלים את הביצים האלה? אתם יודעים כמה דגים יש בהם? מה אתם אומרים? לפעמים דייגים עומדים למעלה. אין דגים, אחי. אין דגים שומעים אותו. מיליונים, אין דגים. לך אין מזל להביא דג. למה? אומר הזוהר הקדוש, תדע לך, בשמיים מכריזים, מכריזים, דימוס, מכריזים על דג, שתחרר, תפס. אם לא הכריזו על דג שיתפס את שכח שלי, תעמוד פה 8 מיליון דגים, לא תפס גם אחד. גם על זה מכריזים בשמיים, ככה כתוב הזוהר. איזה אופי תפס ברשת ואיזה לא. הכל מוחלט. אין דברים סתם. רבותיי, באותו שנייה, כל שניות הדגים עוצים. מיליונים של ביצים. והדגים אוכלים, בלי סוף, וטורפים אחרים, וכל מיני. וזה מספיק גם לאכול אוכל לדגים, וגם ליצור שוניות ומוגים חדשות. אומרים, תשמע, אנחנו לא יודעים להסביר את התופעה הזאת, איך זה באותו שנייה, יש שם שעון שבת, מה זאת אומרת? שם שעון שבת. כאילו על שעה 6. וזה עובד. אוי, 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 מה אני אגיד לכם, רבותיי? אם עדיין יפתח את העיניים שלו, אז הוא יראה את הקדוש ברוך הוא. מי שרוצה לראות, רבותיי, רואה. מי שלא רוצה לראות, לא יראה. לא יעזור לאף אחד. הוא עושה את הבטא יד ככה. אומר, רגע, למה אני לא רואה? תוציא את היד, יא אבל. מה אתה לא רואה? תוציא את היד שלך. תוציא את הכוחי ועוצם ידי. תוציא את היד, תראה את השם. אבל היד שלך פה. תוריד אותה. מי אתה? אתה היום כאן ומחר בקבר. אתה עורך כאן ל-70 שנה בן אדם, ו-70 שנה זה כמו 70 דקות, זה ככה נגמר. אז מה הקשקוש? אותו עוף ששמו דודו, בזה אני מסיים, העץ הזה מפיל זרעים, אבל הזרעים שלו, אתם מכירים אגוזי בונדוק? יש כאלה חושבים על זה כאלה בולדוג. אגוזי בונדוק. היום, הילדים של היום לא יודעים אפילו, אני רואה, אתה נכנס היום מליד לחנות ירקות, מה זה? מה זה? אנחנו בתור ילדים יש משהו שלא ידענו מה זה? אנחנו היינו כותבים בשטח, אוכלים מהשטח, אוכלים לחם ערבי, חובזה היינו אוכלים. חמצוצים, היינו קונים חמצוצים בצבע אדום, כותב חמצוץ, מתקמתים, איזה חמוד, אוכלים עוד. היינו כותבים גויאבות, היינו כותבים שסק. היום תגיד את שסק? שסק, מה זה שסק? שקדיניות, שקדיניות. איזה שמות היה לנו. לא היה עץ, פיטנגו. ספר לילדים על פיטנגו, מי שיודע מה זה פיטנגו? חלומות בלילה. אנחנו חיינו שטח, הבנת את החיים, נהנית, אני בתור ילד, איך שהיה יורד גשם, הייתי הולך לשדה להריח את, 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 את הריח של הגשם, לראות את בעלי חיים שיוצאים החוצה. חי את העולם, היום נציג. בתוך המחשב. זה ילד, זה בטטה זה. חיינו! בואי נה, זה לא ילדים, זה בטטות. אנחנו היינו על העצים, טפסים, טפסים, רצים, קופצים, שחקים. היה דבר כזה, היום הם צריכים שיקראו להם את המכנסיים. קונים להם מכנסיים עם חורים. אנחנו היינו עושים את החורים לבד. היית הולך, יוצא החוצה, בא, הולך עם חסר חדשות, חוזר, הכל קרוע. הייתי מתחבש, אמא שלי לא תראה אותי. עוד פעם קראת את המכנסיים. עוד פעם קראת את המכנסיים. אמא, אם לא קראת את המכנסיים, לא נעליתי. הייתי קורא למכנסיים. כל יום הייתי קורא למכנסיים, מה אתה רוצה לעשות? מה אני בא? אתה נשחק, עולה על העצים. הלך עליי. אמא, לא תפוצץ אותי. נכנס הביתה, הייתי נכנס לפעמים ככה. רגע, למה אתה נצמד לקיר? לא, סתם. סתובב. מה זה? חיינו שטח. אז ראית את החיים, ראית איך נראה עולם. הכרת אותו. ידעת להעריך, ידעת להסתכל למעלה. היום זה חסר. רבותיי, אותו עץ מפיל את ה... אז ילדים לא יודעים איזה דברים. אז היום גוז בונדוג, מי שזוכר, אנחנו בתור ילדים היינו כל פסח. מי בפסח היה קונה דברים בחוץ? בתור ילדים לא היה דבר כזה, גם לא היה כמעט כלום. היום יש לך בפסח ביסלי ובאפלות של פסח, מי? לא היה כלום, אפילו במבה לפסח לא היה. לא היה דבר כזה. פסח לא היה כלום. הדבר היחידי שהיה זה השוקולד למריחה, זה היה בחסדי, זוכר חסדי אבות, זה היה. זהו, יותר מזה כלום. אצלנו בבית, אנחנו בתור המשפחה בכלל, היה מנהג שלא אוכלים בכלל מאכלי חלב בפסח, אז הכל היה ננעל, הכל היה נסגר. רבותיי, היינו עושים בבית הכל. אמא שלי בשביל לעשות החרוסת עליה השלום, הייתה נותנת לנו לשבור אגוזים, היינו יושבים כל הילדים, שוברים אגוזים, שוברים זה, אז בונדוקים, שוברים אגוזי מלך, שוברים, יושבים ושוברים, מכינים, זה, ואמא שלי הייתה עושה את הפיצוחים לבד, הכל בבית למעלה.
אז האגוזי בונדוק, מי שיודע, זה כמו... זה כמו... פורמייקה. קשה! לשבור אותו, אתה נופק מכה, הוא עף לך לשם. הוא קשה מאוד, הוא עגול. ככה, הזרעים של עץ הדודו היו נופלים, וזה כמו אבנים. בצורה הזאת, בחיים העץ לא מתרבה. מי היה מרבה את העץ הזה, אתם יודעים? עוף הדודו היה אוכל את זה, את הזרעים, מתעכל בבטן שלו, חוץ מכבודכם, בצורה שהוא היה מוציא, הזרעים היו נזרעים באדמה בה גדלים עצים. מי שם את הדודו בדיוק ליד העץ הזה? למה הדודו לא היה במדינה אחרת? והעץ הזה היה תקוע פה בלי גואל, אבל כתוב בפסוק, או דודו או בן דודו יגלנו. אז דודו הגיע, הדוד שלו בא. אז אתה מבין? רוא העולם מסדר את העולם בצורה מדויקת. יש דברים שהחוקרים היו עומדים פעורי פעורים, בואי נה, תגיד לי, מה זה יכול להיות? למה? למה הקריש נותן תמיד לדג הדיונון ללכת איתו לטייל? זה כמו מונית. רבותיי, הקריש נוסע, הדיונון נדבק אליו, הוא שוכב ככה, פשוט הקריש נוסע והוא איתו, שנגיע לאלנבי, תקרא לי. תגיד לי, חכה, לפעד את המונית, תגיד לי, מה בול? מה אתה עולה ככה? לא די לו, שהקריש אוכל, הוא משאיר לו מהאוכל שלו, שיריים של הרבה. והחריש ממתין לו שיסיים לאכול, הוא מחכה שהוא יעלה עליו והוא נוסע. תגיד לי, אתה טמבל, מה אתה מקבל? אתה נותן, מה קיבלת? אף אחד בטבע לא נותן סתם. יודעים מה מקבל הקריש? בואו תקשיבו. רבותיי, איזה אויב יש לקריש בים? אף אחד לא יכול להתעסק איתו, רק הדולפינים. דולפין נכנס לקריש בתוך הבטן, הוא קורע אותו. כשהקריש רואה דולפינים, הוא יודע שזה סיבה לברוח. מי יגאל אותו? הדיונון שלנו אומר לקריש, אחי, החוג פה. הדיונון מוציא. תראית מה זה פעם, רימון עשן? הוא מוציא לתוך המים זרם של דיו. כל המים נהיים כחולים, לא רואים כלום. הדולפין לא יודע איפה הקריש נעלם, והקריש ברח. מי שם אותם ביחד? אתה יודע, צירוף מקרים זה... היה צירוף מקרים, אין מקרים בעולם. עוד אני יכול למנות עשרות, עשרות, עשרות רבות של דברים כאלה שקיימים בטבע, שאתם תעמדו פה ורי פה. אבל, רבותיי, אנחנו לא צריכים יותר מדי. צריכים, תמיד ללמוד. זה דבר, דבר גדול, זה מחבר את האדם לקדוש ברוך הוא. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, כשאתה תתחבר לקדוש ברוך הוא, כשאתה תדע ותפנים, תפנים לך את זה לתוך הבטן שלך, פרשת שבוע זו, נקרא פרשת תולדות, אלה תולדות יצחק בן אברהם. עשיו ראה הכל, ראה בית של תורה, ראה הכל, אבל הוא החליט. הוא לא רוצה לראות את מה שמראים לו, הוא רוצה לראות מה שהוא רוצה לראות. יעקב איש תם יושב אוהלים. תם, תמימות, תם זה ישר, תם זה שלם. תם, תמימות, שלמות. אני אומר, אני רואה את מה שרוצים להראות לי, ולא את מה שאני רוצה לראות. שני אנשים יכולים לראות אותה תמונה. כל אחד מסביר את זה מזווית ראייתו הוא. כל אחד מסביר אחרת. זה מסביר מה שנוח לו לראות, וזה מסביר מה שבאמת צריך לראות. התורה מסבירה את מה שהאמת. והעולם מסביר מה שנוח. אלה תולדות נוח, נוח. הוא מסביר מה שנוח לו. אל תסביר מה שנוח לך. אוי ואבוי לנו עם רופא, אסביר מה שנוח לו. רגע, אני אגיד לו שזה ניתוח, זה יום שלישי הבא, שלישי הבא, אני בדיוק יוצא לציול. זה לא ניתוח, אחי. הכל בסדר, תמשיך ככה. אני אבוא להלוויה שלך, אל תדאג. אוי, לנו ברופא כזה. זה רופא? זה גיהנם זה. טוב, אין ברירה, צריך לדחות את הטיול. יש פה בן אדם, צריך לנתח אותו. אני בשבילך כאן. זה רופא. מה, כל העיסוקים שלי הם קטנים ליד חיי אדם. הכל מתגמד. זו עצמה. שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו שבאמת נזכר רבותיי, באמת להידבק בקדוש ברוך הוא. ולהבין את טובתו של השם יתברך, כמה טובתו וחמלתו עלינו. נזכה להתחזק באמונה שלמה, בעבודת השם, במידות ודרך ארץ. כל אשר נעשה נצליח, אמן כן יהי רצון.